אוקיי, נגיד תודה לאל ותודה לבורא עולם, תודה לאל, תודה. אנחנו מסתכלים פה ביחד ואנחנו רואים את דור ההמשך של הצ'קבורדים שעשיתי אותם מרד מאפ וייטנאמית ומסנק פיג'ן יליד הבית. למה אני חוזר אליהם? אני רוצה לסגור את המעגל, להראות לחברים. דגים, בדיוק, בול, בני 10 חודשים, בגדלים של 13 סנטימטר, כל הלהקה פה, כל 8 דגים, והם בדיוק 10 חודשים, זה תאריך הלידה. אממה, הם התחילו עכשיו כבר לחזר חיזורים ולחרוז חרוזים. כבר רוצים להיכנס להטלות. העניין שאם אנחנו נוציא אותם להטלות, קודם כל אין מקום לשים דגיגים, זה אחד. שתיים, זה מונע מהם להמשיך לגדול, בפרט לנקבות. נקבה שמיוצאת להטלות, היא מפסיקה לגדול, מפסיקה את תהליך הגדילה לפחות ב-70%. מעטה את קצף הגדילה לפחות ב-70%. לכן, בואו, איך אומרים, נשאיר אותם פה כמה שאני אוכל, שלא יתפתה. כי לעשות צ'קרבורדים, טקסטורה מלאה, יפה, איכותית, מדי עם ישראל, עם גברת וייטנאמית, ודגים מאוד מאוד חזקים בעזרת השם, מטופחים, דגים בריאים מאוד, ואפשר לראות את זה, לא צריך לדבר יותר מדי, חבל להכביר במילים. הנה, רואים שם בצד שמאל שרבים, הוא לוקח את הנקבה, הנה, בבקשה. זה תהליך של חיזורים. אחד לוקח לשם, אחד מושך לפה, זאת העדה לו, זה... אז אנחנו ניתן להם קצת סבלנות, לא, אין פה לאיפה למהר. נקווה שאני לא אתפתה, זה... אני רואה הטלות, אני משתגע, זה... אוקיי, דגים יפים, טקסטורה מלאה, אין פה... הנה, היא רועדת. ראיתם אחת לפני, מצד שמאל. זאת נקבה, הנה היא רעדה עכשיו, זאת נקבה. היא רועדת עם זה, זה הזכר שלה. מבנה גוף יפה, הנה היא רועדת, יפה יפייה. הנה היא רועדת. תראו על הסנפירים, את הרעידות הקלות על הסנפירים. קשה לראות את זה על הגוף, אבל על הסנפירים רואים את זה בקלות. ממש יפה, תהליך מעניין. אוקיי, בואו ניתן להם ליהנות. בואו שומעים. זה זוג, הנה, אתם רואים? הם מתבודדים מכל הלהקה. הזכר מזיז את הראש, הוא לא יודע אפילו להזיז את הגוף עוד, הוא מזיז רק את הראש. יאללה. אנחנו נהנה מהם בעזרת השם. יאללה. וואו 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 וואו.